בר שמור מצטרף אלינו, קומבינה בהקלה מאיסטנבול. זה תחקיר שאפילו רפי גינת לא היה מעז לעשות. יאללה חברים, אז אלפי ישראלים באמת מחכים בקוצר רוח להגיע לאחוזת בורן, הסט המפורסם של הסדרה הקלה מאיסטנבול. לפני שבועיים דיווחנו על קבוצות של ישראליות שכבר היו שם. הגענו לאחוזה של משפחת בורן הגדולה, של אסמה סולטן. נכנסנו לכל החדרים, היינו במטבח של אסמה, אני מקווה שהיא לא תכעס. אנחנו עכשיו בחדר של אסמה, או איך שלא תקראו לה, היא באמת עשה לנו כבר אסמה מרוב שאנחנו מכורים אליה. היא מלא. זה לא אמיתי, זה לא הגיוני. תקשיבו מה שהולך כאן, זה מטורף. שבט במרפסת של סוריה. היא מלא. זה לא הגיוני מה שהולך כאן. תקשיבו, זה מטורף. אמא! אנחנו דיווחנו כאן על ביקוש מאוד גדול, אבל עכשיו חברים שימו לב למודעה הזאת שמופצת בוואטסאפ בין מעריצי הסדרה. טיולים מאורגנים לישראלים בעקבות הקלה מאיסטנבול, כולל ביקור באחוזת בורן המפורסמת, ואז המחיר רק ב$190, שזה כפי שכתוב שם תשלום מראש, כן, עבור ההפקה. אז לפי המודעה הזאת, הטיול הזה אמור לקרות באמצע החודש הבא. רוני אבירם שלנו שהביאה את הסיפור הזה התעניינה ופנתה למארגן את הסיור. אבל הכי חשוב, אנחנו נהיה באחוזה. בעזרת השם כן. זה היחידה שהכנסתי בה מיד עכשיו. וזה חינם? לא, זה בכסף, אתם משלמות עבור ההפקה. איזה התלהבות, יאללה. אבל גיא, שימו לב לזה ושיילי, לצינור הגיע מייל פנימי של חברת ההפקה הרשמית, שגם דיברה עליה, של הקלה מאיסטנבול, שם מדגישים, כי נודע להם על כך שמתווכות מישראל דורשות תשלום עבור ביקור באחוזה, הם מעולם לא אישרו דבר כזה, או מודעים בכלל לדבר כזה, ולאחר שנודע להם, הם החליטו לסגור את האחוזה למבקרים שנסו להגיע לשם. אנחנו שוחחנו עם סוכנת של חברת ההפקה, שנקראת O3 מדיה. Last week we had a meeting with the production company. They really upset about these kind of news because it's not open to visitors with money. It's not true. טוב, פנינו לבנות שהציעו את הסיורים בתשלום לחברת ההפקה, והן טענו בפנינו כי יש להן חוזה בלעדי עם אותה חברת O3 מדיה, ושהם נפגשו עם נציג של החברה, גורמים שמגורבים לחברה אומרים, לא היה ולא נברא. ביררנו יותר לעומק, גילינו שהסט של האחוזה הוא בבעלות חברת הפקה נוספת בכלל, ושמעריצות של הסדרה שהגיעו לשם מישראל בחודשים האחרונים נכנסו לשם ובחינם. אז נעמה, שהיא סוכנת נסיעות עצמאית, אומרת כי בעקבות מה שנראה כמו ניסיון קומבינה מצד אותן בנות, זה פגע גם לה בעסקים ובכלל בשם הטוב של ישראלים. אחר ההיסטריה שהייתה בשלושה שבועות האחרונים סביב הסדרה של סוכני נסיעות רבים והבקשה שלהם לתשלום עבור כניסה לאחוזה, שבפועל מטעם ההפקה נאמר שלא היה ולא נברא, לצערי רב ביטלו לנו את אישור הכניסה, ממש בימים אלו. חבל שמסחרו את זה, זה ממש מכער את פני החברה הישראלית, זה לא מראה אותנו בעין יפה. טוב, נגיד גם תודה לרפאל אוזינג'י על העזרה בסיפור. אני דורשת תחקיר יותר מעמיק, ואנחנו נשלח את לרר הישר לטורקיה לבדוק מקרוב האם הדברים נכונים. רגע, תגידי תודה לכתב שלנו שערך את הכתבה, פרוק שמור. תודה רבה לך. פרוק, תודה. פיקרט ואני... הוא בקיא, את מבינה? בסוף כמה שצוחקים עליי הוא יותר בקיא ממני.